אהלן, בוקר טוב, ערב טוב, לילה טוב. ברוכים הבאים לעוד פודקאסט, לעוד פרק של הופעה מהגיהנום. אני אורי רונן, ואיתי נמצא הדוש. דניאל סנגרניק, מה קורה? מה המצב? בסדר, שלום לכולם, ברוכים הבאים לעוד פרק נוסף של הופעה מהגיהנום. פרק שאני מאוד מתרגש להיות חלק ממנו, כי אני ניצחתי שוב, יש לנו סטנדאפיסט שוב, ואורי רוננו אפס שוב. מה קורה איתך אחי? מה שלומך בימים אלה? וואלה, אני טוב, אני טוב. הייתה לי הופעה מהחינמון לפני איזה כמה זמן. תומר ישעיהו, סידר לי. תומר, פרק 22, לא יכול לשמוע. גבע אלון. כן, לא, הוא התארח אצל גבע אלון בברבי, אז כזה ביקשתי ממנו, תומר, אתה יכול... כן, אז הוא אמר, מחכה לך באהבה, משהו כזה. וגיד, יש, ובאתי כל הדרך מהדרום, אף אחד לא רוצה לבוא איתי, הפסידו, היה מדהים, גבע ותומר נתנו חזק חזק בראש. תומר. כן, ואז גם, זה היה מצחיק, אחרי הופעה כזה דיברנו קצת וזה, ואז הוא שאל אותי, מה, איפה אתה גרת? בתל אביב, כאילו, אמרתי לו, לא, אחי, איפה, באתי מאור הנר, באתי מהדרום. ואז הוא כזה, הופתע כזה, שבאתי עד לתל אביב בשביל הופעה, ואז הוא כזה עושה לי, אתה מדליק, אתה. מי אמרך, תומר ישעיהו אמרך, אתה מדליק? כך הוא אמר לי, אתה מדליק, וואו, אתה. וואו, קבל מדליק מתומר ישעיהו, זה כמו לקבל כיף אחי מקרים אבדול ג'אבר. זה... משהו זה לא הגיוני. כן. כל הכבוד. אפרופו, מדליק, מה אנחנו שותים? אווירה ג'אמס. מה, לא הספקתי להביא, רגע. רגע, אז תביא. אל תערוך את החלק הזה, אני רוצה שאנשים ידעו שאתה קושל בלתכנן תוכניות. ברוכים היום לפודקאסט הסולו של דניאל סלגני. שומעים אותי, אני בא, אני בא. אוקיי, אווירה ג'אמס, הבא שאם אני אפתח את זה. חיים, אחי. לחיים, זה אינזולי, זה תמיד קורה, כי אני משקיב את זה במקרר. אל תשקיבו את הבירות, כי אין לי מקום. תשקיבו... כן, תשקיבו את הבירות בלי הסכמה של הבירות. ביטו, בירטו. בקיצור. תראו אותו בשוונק, יש כותב היום. אני אספר, קודם כל מגניב אחי, וגם שאלתי מה היה איתך כדי לספר לך פשוט הסיפור שלי, כי לא הייתי להקשיב. סתם לא, אני הייתי בדובאי, מי שלא יודע, אני הייתי בדובאי, אני טסתי כדי לסקר קובה של סבתא מנתניה, שהכניסה את הקובה לתפריט במסעדת יוקרה במלון בדובאי, אמיתי לגמרי. והייתי 4 ימים שם בדובאי על חשבון העבודה, והם שוגע והם טורף, אבל... יש לי סיפור שיעצבן אותך, אורי רונן, ושמרתי אותו, כי רציתי לעצבן אותך במיוחד. אחי, זה היה קשה לי, אני לא יודע לשבור סודות. בקיצור, אז היינו במלון, אוקיי, היינו אני, הסבתא וכל המלווים שלנו, היינו 6-7 אנשים, היינו קרו, היינו כמו קרו של טופק, היינו כאילו, אתה יודע, צוות. והיינו במסעדה הישראלית במלון, מלון מפואר משוגע. Yeah. ופתאום את מי אנחנו רואים עכשיו, אתה תמיד אומר לי שאני סופר גרוע במינגלינג, נכון? אתה יודע, גם אני אומר לך את זה, שאני מגה גרוע אחי, אני לא טוב במינגלינג, אני אף פעם לא זוכר מה להגיד, אני אף פעם לא יודע איך לקדם את עצמי. לא, ואתה גם לא עושה, גם שאתה יושב 1.5 שעה עם אורח שאנחנו רוצים להביא, שהוא מסתול תחת, אתה לא מבין את זה. אני לא אגיד לו כלום, נכון, אני מדבר איתו, אני יודע על מי אתה מדבר. רואי עם העיניים. רואי עם העיניים. בקיצור, אז אני יושב שם אחי, ואני ואתה יודע, אני יושב איתה במסעדה וזה, ופתאום אנחנו רואים מישהי, זמרת מפורסמת, נרקיס. אתה לא אומר מי? אתה לא תגיד מי? נרקיס. אה, נרקיס, אוקיי. ונרקיס באה אחי, והייתה הכי חמודה בעולם, והיא דיברה איתנו איזה 20 דקות, חצי שעה, ואז אתה יודע, ומדברים איתה על הכל, וזה דבר על ישראל, ואיזה כיף, ופה ושם, היא דיברה איתנו על הקובה של הסבתא אחי, ומה שאתה רוצה. חצי שעה אני מדבר איתה, ואז אחרי שהיא הולכת, אני כזה, שיט, מילה לא אמרתי לה, מילה לפודקאסט, אחי. איך זה לא... זה היה לתפוס אותה בכזאת פינה, שכאילו בטוח שהיא אומרת כן, אבל... זהו, אחי. אתה חושב שיש לה הופעות גרועות לזמרת כמו נרקיס? היינו בקשה ממנה להמציא. היינו בקשה ממנה להמציא. טוב, אני אפילו חתכתי כל כך הרבה סיפורים מדובאי, שאני אספר אותם בפרק הבא, כי אני רוצה לקפוץ לאורח שלנו, אני רוצה לדבר איתו מקסימום זמן. מי האורח? ספר, ספר עליו קצת. דור כהן. כהן. כן, אחי. קודם כל הוא מנחה את הפודקאסט חוויית הדור כהן, שזה פודקאסט מעולה, מעולה, מעולה. אחד הפודקאסטים המצליחים בארץ באופן כללי, וגם אחד האהובים עליי, אני שמעתי המון המון פרקים משם.
ובלי קשר, אחי, הוא סטנדאפיסט, והוא כותב, ואתה יודע, יש לו רקורד של, הוא בן 30 וקצת, ויש לו רקורד של כאילו 20 שנות עשייה, אחי, הוא כותב לטייכר וזרחוביץ', והוא כותב לארץ נהדרת, והוא כתב לדעתי לטלוויזיה מהעתיד גם, וזהו, כאילו לא צריך להוסיף. המונולוג של שאולי על מלחמת האזרחים. המונולוג של שאולי על מלחמת האזרחים, הוא השתתף בכתיבה שלו. אחד הטובים. אחד הטובים, נכון. כבר ראיתי שקראת את הרעיון של מקו ששלחתי לך, יפה. וזהו, אני נרגש להביא אותו. אני תמיד בעד להאזן את המאזן. יש לנו עוד הרבה סטנדאפיסטים לעבור, כדי שנוכל להגיע לשוויון. אתה יודע מה עוד קורה בפודקאסט שלו, שלא קורה אצלנו מספיק? מה קורה? חסויות! אתמול שמעתי פרק, הוא נתן חסות לאיזה זוג מבוגר שמוכר מסגרות של משקפיים, משקפיים בדיזיגון סנטר. הם חזקים אצלו, כן. כן, אז חבר'ה, אנשים, בעלי עסקים, מוזיקאים, אתם רוצים לפרסם אצלנו משהו? דברו איתנו, זה קורה, זה עכשיו, ואתם יכולים, כן, להשתמש בפלטפורמה המדהימה הזאת של הפודקאסט שלנו, ולפרסם את עצמכם, אז דברו איתנו. אם זה מגניב ויש לכם משהו לקדם, אנחנו כאן. דור כאן, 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 יהיה הרבה משחקים היום. אל תערוך את זה, כי אני רוצה שכולם יעזבו ברגע הזה. דור כאן, הסקטים. במשחק מילים שלך, אלוהים לשמור. סבבה, די. טוב, אז יאללה, בואו, לא נשאה את זה יותר, נעבור לאורח שלנו. בוא נעשה את זה. תודה רבותיי, דור כאן. מה המצב, דור כאן? מה קורה? מה המצב? מה קורה? מה העניינים? מה העניינים? אורי רונן ודניאל סלגניק, סלגניק. סלגניק, קרוב. בסדר, גם את השם שלי אתה אמרת לא נכון, אז אני מחזיק לך באותו מטבע. למה? כאן? כהן. כהן. כן, זה לא כהן רגיל, אתה צריך להדגיש את ה... זה גרמני? זה גם הלף. כן, זה פשוט כהן בגרמנית, אבל זה בעיקר מטרד לכל הסוגים. זה כמו אוליבר קאן, השוער. בדיוק, בדיוק כמו אוליבר קאן, ועוד כל מיני חבר'ה שפחות פרצו. כן. שפחות פרצו. הוא פרץ, הוא פרץ. אז אתה כאן, כאילו, המפורסם במשפחתך, המקום שני, אחרי אוליבר. לא, יש את יובל כאן, שאחראי למוות של הנחל צפית. הראש המכינה. אתה חושב שהוא יותר מפורסם ממך? אני חושב שהוא יותר מפורסם ממני. צריך לעשות בגוגל, תחרות, לראות כמה, מה קופץ יותר. צריך לראות כאילו, זהו, כמה אנשים אהבתים את הפנים שלהם בשנאה, שאתה אומר להם את השם שלך, ואז לפי זה אתה יודע, כאילו. כן, אבל זה יכול להיות גם כי הם לא אוהבים אותי, זה לא נראה לי קשור בכך לבן אדם. נכון, זו אינדיקציה בעייתית. סתם, אני לא באמת כזה אדם סנו. סתם ניסיתי להישמע אג'י. אבל... תגיד לי, גם מעניין אותי כי אתה הפודקאסטר הרביעי נראה לי שאנחנו מביאים. כן. וזה תמיד, אתה יודע, אינסייד בייסבול כזה שאנחנו מביאים פודקאסטרים אחרים, אז אנחנו יכולים לדבר איתם על דברים של פודקאסטרים. על הברנג'ה. מה אתה עושה? אני מדבר על קבלים, על... תקשיב, האוקס. אתרי חסון. כרטיס קול. סאונד קלאוד, overrated. לא, יש לך, איך נגיד שאורחים מגיעים אליך, סתם מעניין אותי, יש הרבה דיבורים לפני הריקורד כאילו? האמת שלא כל כך, אני גם כאילו נורא משתדל כזה להגיד, או, זה טוב, בוא נשמור את זה לפרק, ודברים כאלה. שזה גם קרה לפני שתי דקות. כן, לא יודע, זה כאילו... אני מרגיש שזה קצת מבוזבז לדבר יותר מדי. פעם הייתי מגזים, הייתי כזה אומר, בוא נשתוק עכשיו, ואז נחכה שזה... אבל זה קצת מוזר. אבל אתה יודע, זה תלוי גם במידת ההיכרות שלי עם הבן אדם. כאילו, אם זה מישהו שאני מכיר, ורוב הסיכויים שזה לא, כי את רוב האנשים שאני מכיר סיימתי כבר ב-12 פרקים הראשונים, אז אני צריך לגרום לו להרגיש בנוח בכל מיני דרכים, להציע לו משקעות, לזרוק את הבדיחות הקבועות שלי על הבית, כאילו, אתה יודע, כל אחד יש לו את הדברים. יש לך איזה טייט פייב שכאילו איכשהו נכנס, אתה כזה הספת, כאלה כאילו שאתה מוכן מראש? לא, אתה יודע, הדברים הקטנים שאתה אומר, תיזהר על המדרגה, הנה ספרים, בחיים לא קראתי אותם, מה אתה אומר, איך הדירה, יש פה מרפסת, אתה יודע, שטויות שאומרים לאנשים, לכל אחד נראה לי יש את הדברים שהוא אומר כשמגיעים לבית שלו. כן. אני חושב, אני מקווה, אני רוצה להאמין. וכל הפרקים הוקלטו אצלך בבית? כולם כולם, או שהיה איזה משהו יוצא דור? כן, האמת שכל הפרקים הוקלטו אצלי בבית, והציעו לי כמה פעמים להקליט לא בבית, האמת אפילו היום זה קרה שוב,
כאילו, הציעו לי כמה פעמים לעשות כזה ספיישלים בחוץ, וגם הציעו לי להעביר לאולפן. ונראה לי ששני הרעיונות האלה הם לא טובים לי. כי הנוחות שיש בבית וכל זה, או מה? זה לא הנוחות, פשוט אני שמתי לב שברגע שאתה יושב באולפן, ברגע שאתה יושב על כיסא גבוה, ואתה לא על ספה, ואתה, אתה יודע, יש טכנאי, יש ככה, זה כבר לא כל כך שיחת סלון. כבר אתה בתוכנית, אתה כבר כזה, לא יודע. זה סתם השערה, כן, אני לא ניסיתי את זה. יכול להיות שזה יעבוד מדהים, אבל אני מרגיש שיש משהו בזה שאני מארח אצלי בבית, וזה קודם כל אירוח ואחר כך גם תוכנית, שזה אולי קצת תורם לעשות מניפולציה לאורח, שספר דברים שהוא לא רוצה להגיד. אני חושב שזה נותן לזה, קודם כל, אני מבין מה אתה אומר, אני חושב שזה נותן לזה הרגשה, הרי בסופו של דבר פודקאסט זה דבר מאוד מוזר, כי אתה מדבר עם מישהו ואתם מקליטים את זה, ואחר כך אלפי, בתקווה עשרות אלפי אנשים שומעים את זה, ואתם שניכם לבד בחדר. קודם כל זה דבר באמת מאוד מאוד מוזר, כי אני באמת לא חושב כל כך כשאני מקליט על זה ששומעים את זה הרבה אנשים, ואז לפעמים אני מקבל, אתה יודע, לפעמים אני מקבל איזושהי הערה או... ולא הערה בקטע רע, פשוט כאילו מישהו במציאות אומר לי על איזה משהו שאמרתי בפודקאסט, ואז אני כזה עדיין קצת בשוק שבאמת אנשים שמעו את זה וזכרו את זה. כאילו, כי ברור שהטכנולוגיה עובדת ככה, אבל זה מרגיש כל כך אינטימי לעומת כמה שזה לא, כאילו יש פה איזושהי אשליה. אבל גם מה שאמרת לגבי הבית, סיינפלד אמר באיזה, אני הגעתי למצב הזה שאני מצטט תמיד ברעיונות של שבעה לילות, הם כזה אומרים, יש ציטוט מאוד מפורסם של, אז עכשיו אני עושה את זה, אז סתם הוא כזה שאלו אותו למה הסדרה שלו הצליחה, ואחד הדברים שהוא אמר זה שהוא חושב שיש כאילו בית שאנשים חוזרים אליו, שזה כאילו הדירה שלו, וזה פריים מוכר, ואנשים מרגישים שם בבית ובנוח. ולא שהצלחתי כמו סיינפלד, כן? אבל אני חושב שכן יש משהו, נגיד, אתה יודע, זה ש... אתה יודע, בהתחלה אמרתי, אני מקליט על ספת הרייש, ספת הרייש. עכשיו, מבחינתי זה לא הייתה איזושהי בדיחה מדהימה להגיד ספת הרייש. אבל אחר כך אנשים אמרו לי ספת הרייש, אז אמרתי, כן, וואלה, כנראה יש קטע בזה שזה כאילו באותו מקום, באותו זמן, נראה אותו דבר, כאילו, מדמיינים איזשהו חלל שהוא קיים, שאולי באולפן אין אותו ממש. מעניין מה שאתה אומר, כי כאילו שני הפודקאסטים הכי גדולים לדעתי בארצות הברית, שאחד מהם נראה לי פחות או יותר, אתה יודע, שאהבת קצת מההשראה, זה The Joe Rogan Experience, של חוויית הדור כאן, ו-WTF של מרק מרון. אתה מכיר את השני? ברור שאני מכיר. אני מאוד אוהב פודקאסטים, אני מאוד, מאוד בעניין הזה, כאילו. אני לא... אז הם כאילו, הם מקליטים במקומות מאוד שונים, כי ג'ו רוגן יש לו אולפן מטורף, אחי, מפחיד, כאילו, אתה יודע, עם כזה סיגרים וגופות של נמרים על הקיר. מוזר כזה, יש כל מיני קישוטים. טוב, כי הוא כן. בגיל הזה שהוא פשוט בתחביבים. כן, הוא יכול לזיין את המוח על גורילות, ו-DMT. אני אוהב את הפודקאסט שלו, אני לא כל כך אוהב אותו. אז כאילו, אם אתה אומר שלקחתי השראה, אז בטח, לקחתי השראה מהרעיון של הפודקאסט, אבל אני לא, הוא לא מבחינתי איזושהי דמות שאני כאילו מסתכל עליו ב... אתה לא מתכוון לבית השיער שלך וללכת למכון 6 פעמים בשבוע. אני מנסה שלא לאבד את השיער, ואני הולך למכון 3 פעמים בשבוע, אופה. בשבוע טוב, אבל לא, אני לא מרגיש דומה לו שהוא איזושהי השראה בשבילי באיזשהו אופן, אבל הפורמט, כן. הפורמט, השאלה, כן. אתם צופים או מאזינים, זה השאלה. כי... מה זאת אומרת? בג'ו רוגן? אתה צופה בג'ו רוגן או שאתה רק מאזין? אם אני כבר שומע, ואני לא שומע הרבה, אני שומע רק שיש אורח שמעניין אותי, אז אני משתדל לצפות. לא שזה נותן כזה הרבה. לי דווקא זה מוסיף. נגיד הפודקאסט שאני וסלגניק שאבנו ממנו השראה, זה, לא יודע אם אתה מכיר, Tuesday with Stories, של שני קומיקאים. תגיד, אתה עושה צחוק? אורייט, סורי, סורי. הוא המליץ עליו, בפרק עם מתן בלומנבלט. אתה מדבר פה עם... אתה מדבר פה עם Tuesday. Tuesday, וואו! אני מנוי לפרק. אני הולך לשלושה, אני מת לדעת. וואו. אחי, אורי קנה מרצ'נדייס. אני, כן. באמת? כן. יואו, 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 שאנחנו מבריח את כל המאזינים, אבל... יואו, אתם לא רואים, אבל הוא מחזיק ספל של הפודקאסט האהוב עליי. נכון. למרות שקצת נחלשתי בשבועות האחרונים, אני קצת מחכה לניסויים של מרק ולספיישל שלו בנטפליקס, לא ספיישל,
לחצי שעה שהוא עושה. חצי שעה שלו, כן. אבל אני די בטים ג'ו ליסט, האמת. אשכרה, וואי, אני ממש בטים מרק, אחי. כן, לא, פשוט... כן, אני לא יודע, יש בו דברים שהם נורא מדברים עליי, אבל כן, זה פודקאסט מדהים, ופודקאסט מדהים. טוב, חטפתי את החולצה, יש גם חולצה, אבל אני לא יודע איפה היא. מה, עם הקערת צ'יפוטלה? כן, כן. לא, קניתי שהם בתוך בוריטוס. כן, כן, נראה לי התכוונתי לזה. כזה. פניתי אליו, אתה יודע, למרק נורמנד, לפני יומיים, לדעתי, זה היה כאילו כמו לפנות לוויל סמית מבחינתי, זה כזה, לא משהו יענה לך. אני פניתי לג'ו ליסט והוא ענה לי. באמת. טוב, הוא פחות מפורסם. אנחנו צריכים לדבר על זה אחר כך. זה נכון. כן, כן, כן. אינסייד בייסבול, כן. אז קודם כל, מה שרציתי להגיד, אנחנו נגיע להופעות מהגיהנום, תכלס זה היה סתם תירוץ להביא אותך לפה, לא מנסים לדבר איתך על הופעות גרועות, אבל רציתי, מה שעניין אותי, זה שהפודקאסט שלך, זה בעצם הפודקאסט הראשון לדעתי, לפחות המצליח, אני לא יודע כמה אחרים היו, על רעיונות אינטימיים ועמוקים יותר, זאת אומרת, על הרמה הזאת של, אתה יודע, שמרק מרון עושה, שג'ו רוגן עושה, זה משהו שלא היה לפני בישראל, וזה כאילו מעניין אותי, אם הפודקאסטים, גם כמו הסטנדאפ נגיד פה, הם בדילי של 10-12 שנה אחרי ארצות הברית, כי תרבות נגיד הסטנדאפ שיש לנו, זה תמיד בדילי כזה של 10-15 שנה, סטורי טיילינג, הדברים האלה זה דברים שהגיעו רק בשנים האחרונות, אחרי שאצטם זה כבר התחיל כאילו, אתה יודע, לפני כן. 15-20 שנה. שמע, קודם כל, אני לא חושב שאני הראשון שעשה את זה, קודם כל, אם אנחנו מדברים על פודקאסטים שמראיינים סטנדאפיסטים, אז היה את ישיבת כתיבה של אייל בריג, ויש את אלדד שיטרית מאחורי כל צחוק, ויש כל מיני תוכניות, אני לא יודע אם זה נחשב, תוכניות ב-88, שאסף ליברמן מראיין כל מיני מוזיקאים, ויש מצב שיש עוד דברים שלא עקבתי אחריהם, אז אני לא מרגיש בנוח עם להגיד שאני הראשון בזה או משהו כזה, אבל מה בעצם שאלת, אם אני חושב שזה מגיע באיחור כאילו? אני אגיד לך מה, נכון שאתה לא הראשון שמראיין אנשים ברמה כזאת כאילו, אבל אני חושב שנגיד אלדד שטרית הוא יותר מדבר איתם על סטנדאפ, על כתיבת בדיחות ואתה יודע, על הפן הקומי, איתך זה מרגיש, אתה יודע, זה מרגיש כמו שיחת נפש מצחיקה. זה בעיניי כאילו הפודקאסט שלך ממה שיצא לי להקשיב. כן, בקטע הזה אני באמת, נגיד ממרק מרון אני כן באמת לקחתי את הכיוון הזה. הבעיה שספציפית מרק מרון כבן אדם גם קצת משעמם אותי. אני פשוט מתלונן פה על שני אנשים מצליחים, אבל... אבל טיוזגי טוב. טיוזגי, כן, אבל... כן, שמע, זה שאלה, אני לא יודע, תמיד שמדברים על זה, אני גם חבר בכל מיני קבוצות של פודקאסטים בפייסבוק, והייתי באיזה כתבה של כאן על שיגעון הפודקאסטים, ותמיד שאומרים, נגיד, על אנשים כמוני, או גיא אדלר, או קלאצ'קין שהיה לפניי, ברדיו או EPGB. שנה לפני, אפילו יותר, אני אפילו התארחתי אצלו לפני, אז כאילו, הייתי צריך להזכיר אותו קודם, אז תמיד אומרים אנשים כמו, כן, אבל יש את רשת עושים היסטוריה, שהיו פה 7 שנים, או משהו כזה, אז אני מניח שזה קרה וזה קיים עוד הרבה זמן, אבל כן, אפשר להגיד שהיה איזשהו בום בשנה האחרונה, בתקופת הסגרים וכו' וכו'. אני באופן אישי פשוט נכנסתי לפודקאסטים בתקופת הקורונה, ואז החלטתי לעשות את זה. אחר כך, בדיעבד, הבנתי שזה בעצם היה חלק מאיזשהו טרנד, שאני לא היחיד שהייתה לו את המחשבה הזאת בראש. בקורונה. כן. אבל שמה, השאלה זה, האם זה יכול להגיע למצב של להפוך ליותר תעשייה, כאילו, אתה יודע, שיהיו פה באמת רשתות פודקאסטים, שיהיה אירועים של פודקאסט לייב, שאנחנו נגיד מנסים לעשות, אתה יודע, שזה יהפוך, שאנשים יהיו מפורסמים מפודקאסטים, שכאילו, אתה יודע, בארצות הברית הרי זה טירוף מוחלט, ואני לא יודע. אני מאמין שכן, אני מאמין שזה יהפוך לתעשייה, כמו הרבה דברים שבאים אלינו קצת ביחור, זה לוקח זמן, אבל אתה יודע, ככל, בסוף הפודקאסטים האיכותיים יישארו, כי מלא התחילו בזמן הקורונה, וכבר ראיתי שחלק מהם כבר לא מוצאים יותר פרקים, אבל מה שישאר, יישאר ויהיה טוב, ואתה יודע, ועם חסויות, ובאמת עם אירועי לייב, ואתה יודע, בסוף יהיה אולי איזה פסטיבל כזה, סוג של איזה פסטיבל פודקאסטרים, כאילו זה יקרה, אני מאמין שיקח לזה זמן, אבל זה יקרה. אני אוהב שאנשים אומרים, לכולם יש פודקאסט,
זה משפט מה זה לא נכון בעיניי. כן, זה שטויות, באמת. זה פשוט לא נכון. אין לי חברים שיש להם פודקאסט, אין לי. יש לי חברים שיש להם פודקאסט, אבל יש לי יותר חברים שהתחילו פודקאסט ולא המשיכו פודקאסט. כאילו, אנשים חוששים, אנשים חוששים לעשות פודקאסט, כי הם אומרים, כי יש לכולם. לא, אין לכולם. אם יהיה פודקאסט טוב, כאילו, אז אנשים יקשיבו לו. אני יודע. זה גם חויבות, כאילו, נורא, אתה יודע, נורא, כאילו, מוזרה. אני מניח שלפעמים, אתה יודע, זה, לא יודע, אולי זה כמו סטנדאפ, במובן מסוים, אתה יודע, שסטנדאפיסט, נגיד, יש לו הופעות חורבנות, אז אתה בטח מכיר את זה, לא כי אתה סטנדאפיסט חורבן, אלא כי אתה סטנדאפיסט נקודה, שהלכת ההופעות האלה, שאתה עולה לבמה, ואתה כזה יורד, ואתה כזה, למה אני עושה את זה, אלוהים? אז אני מניח קודם כל, מעבר יפה לנושא של התוכנית. ראית? יפה וחלק. אתה פה מדבר עם מראיין בעצמי, אתה יודע, אני שם לב לפה את הפסאז'ים האלה, אני מכיר את כל את כל הדברים. אבל מה אתה אומר בעצם, האם קורה שלא בא לי להקליט פרק או משהו כזה? גם, אתה יודע, כן, זה מחויבות כזאת, שלפעמים אתה אומר לעצמך, אתה יודע, נגיד, לא יודע, היה לך כמה פרקים פחות טובים, או שהפודקאסט לא מצליח כמו שאתה חושב, אז אתה כזה, למה אני עושה את זה? אתה מבין מה אני אומר? לגמרי, יש לי המון המון קשיים עם זה, ובגלל שאני קצת מטומטם, אז אני גם לפעמים מדבר על זה בהקלטות, אבל כן, ברור, הקטע שהיה לי נורא נורא קשה פעם, זה שכל יום ראשון שאני מוציא פרק, הייתי ממש מחכה לתגובות של אנשים, ובהתחלה היו באמת תגובות כזה מטורפות, שיתפו בסטורי, פרק חובה, ואז זה הפסיק לקרות, אז אמרתי, זהו, כאילו, לא מתלהבים ממני יותר, ואז הפסיכולוגית שלי לשעבר אמרה לי, תסתכל על המספרים, אני לא יודע מאיפה הוא הביא את זה, אמרה לי, תסתכל על המספרים, תראה אם הם יורדים. והמספרים לא ירדו. אז הבנתי שפשוט כנראה לאנשים לא כל כך חשוב להגיד לך כל הזמן שזה טוב, הם פשוט מקבלים את זה. לא שזה אומר שזה תמיד טוב, אבל אתם יודעים איך זה, לא יודע, זה... לא יודע, זה קשה, זה מבאס. כן, אתה מוציא כל שבוע פרק? כן. כל ראשון? זהו, כן. גם אנחנו, כל חמישי, ובאמת, בהתחלה הייתה התלהבות, והפרק הראשון, למרות שהיום אנחנו מסתכלים עליו ונשמענו גרוע, והיה הרבה דברים גרועים שקרו בו, אבל עדיין זה היה חדש ומגניב, אז היה בו, הייתה התלהבות, שיתופים, עניינים, ואז באמת לאט לאט זה דלך, וכזה אמרתי, מה, זהו, כאילו, וזהו, אתה מסתכל, אתה הולך לספוטיפיי, לפודבין, ואתה רואה את הטבלה עולה, את העקומה, עולה, מה שנקרא. אבל אתה יודע, אם אתה מסתכל נגיד על ה-Tuesdays, אז הם רצימים זה כבר איזה 8 שנים. כן. אז כאילו, אז אני אומר, בונה, אז אפשרי, כאילו. אז נכון, אז יש ימים שזה קשה ולא בא לך להקליט, אבל בלונגרנד זה דבר, לא יודע. בדוק. אולי יום אחד לא יתחשק לי יותר, אבל בינתיים, אם לא בא לי לפני הקלטה, אז זה לא בא לי קטן כזה, זה לא בא לי משמעותי של עכשיו לפרק את הכל, זה עוד לא היה לי כזאת מחשבה. סטנדאפ לעומת זאת, המון פעמים רציתי לפרוש, המון, גם הודעתי שאני פורש, כאילו, זה אזור הרבה פחות נועה. איך ההודעה עובדת? אתה יודע, אין לזה שום משמעות, זה לא כאילו יוצא לעיתונות, אני אומר לכמה חברים שאני פורש. הייתי במערב. מסיבת עיתונאים בתשע בערב. זה לא מעניין אף אחד שאני פורש, אבל יש רגעים שאתה אומר, סמק, אני שונא את זה, וזה באמת מתסכל. אז קודם כל, יש המון מה לדבר איתך, גם בנוגע לזה שאתה, כאילו, אתה גם בפודקאסטים, וגם יש לך, אתה יודע, סטנדאפ, וגם אחי אתה כותב, אתה יודע, הרזומה שלך זה כזה ארץ נהדרת, טייכר וזרחוביץ', אתה עדיין עושה, כתבת לטלוויזיה מעתיד גם לדעתי, נכון? כתבתי, לא, כתבתי ושיחקתי, יחד עם יותם בקר וגיטית פישר, באיזה 6 מערכונים, משהו כזה. אהבתי את המערכות של המלצרים. תודה, כן, הוא באמת הכי הצליח ממה שעשינו. אבל כן, זה היה די נקודתי. אני לא חלק מטלוויזיה מעתיד, אבל עשיתי שם איזה כמה דברים. אז יש לך את זה, ויש לך בעצם את הסטנדאפ. עכשיו, אני מניח שחלק מהמאזינים שלנו בטח כבר מכירים אותך, אז יודעים שאתה הגעת לכתיבה, היית מנהל את הדף פייסבוק של ארץ נהדרת, נכון? אם אני לא טועה. אז זהו, זה לא היה רק של ארץ נהדרת, התפקיד שהיה לי זה... אגב, התקבלתי לשם ושם הכרתי את יותם בקר, שהיה שם לפניי, ומאז נהיינו כאילו צוות כותבים כזה, אז קיבלנו לנהל את כל העמודים של קשת, זה לא היה רק ארץ נהדרת, זה היה, אתה יודע, גם המהפך עם אורנה דאץ,
גם כפולים, גם בייק אוף, גם האח הגדול שאז היה אצל קשת, כאילו כל דבר. זאת אומרת, ארץ נהדרת זה היה חלק הכיפי של פעם בשבוע לעשות משהו נחמד, אבל עשינו גם הרבה מאוד ריאליטי, והלכו לנווה אילן, וצילמנו כל מיני מתמודדים, ואיך אתה מרגיש לקראת הגמר, וואו, אני לא יכול לחכות, מי נראה לך שינצח, כאילו, נהנת. כל מיני כאלה, כן. עשית החיים. ואיך קפצת מזה בעצם, מה הייתה העבודה הראשונה שלך בכתיבה אחרי זה? זהו, שכאילו, זו הייתה כאילו העבודה הראשונה שלי בכתיבה, אבל זה לא ממש כתיבה, זה כן כתיבה, כי זה כתיבה לסושיאל וזה, אבל בגלל שהיה את העניין הזה עם ארץ נהדרת, אז בעמוד של ארץ נהדרת, והעמוד שאני ואותה מקמנו, שקראו לו אדי קופל, ראש עיריית רמת עוד, אני לא יודע אם אתם זוכרים, היה איזה, היה דמות של ראש עיר באחת העונות. ברור. אז היה רעיון, היה רעיון בקשת, לעשות לו עמוד יהודי כזה, של ראש העיר שיוצא בהודעות לתושבים. אז שם היינו צריכים לכתוב קומית, כאילו, ומי שכתב את המערכונים האלה, היה טייכר זרחו ואסי. אז אמרו לנו, בואו תפגשו אותם, כדי לדבר איתם על זה קצת, על הדמות. ואז נפגשנו איתם, והם הסבירו לנו, והתחלנו לכתוב, ואז הם התלהבו ממש מהכתיבה, ובאיזה יום אחד, שאני בכלל הייתי בסם שפיגל, אני סיימתי שם שנה שנייה בתסריטאות, ואותם היה לבד, אז הוא אמר לי הוא פגש את זרחו בשירותים, כאילו, בדיוק בא לצאת, והוא אמר לו, מתפנה לנו מקום ברדיו, אנחנו עוברים לשעתיים עכשיו, במקום שעה, אנחנו צריכים עוד כותבים, אתם רוצים לכתוב? והוא התקשר אליי, אני הייתי בשיעור, זאת אומרת, זו הייתה התוכנית האהובה עליי באותו שלב, אני גיליתי את זה שנה לפני, והייתי אובסס לחלוטין על טייכר וזרחו, והייתי בהלם שזה קרה, ואפשר להגיד שזו עבודת כתיבה בתוכנית הראשונה שהייתה לי, כאילו, בדבר שהכי חלמתי לעשות, זה היה די משוגע, די משוגע, כאילו, שזה קרה. כאילו, בלי שאני אפילו, זה היה בכזה, הייתי אומר, יולי 2016 בערך. אז זה 5 שנים going strong, כאילו, אתם עדיין כותבים להם. כן, כל סופש. כל סופש 4 מערכונים. מגניב. טוב, כן, אין לי שבתות. חברים, סלגניק, אני סיימתי לגלגל, אנחנו כאן בהופעה מהגיהנום, אבל אני באתי לשמוע הופעות גרועות ומחרבנות. אז בבקשה, דורקן, הבמה שלך, נחזור עוד לכתיבה, אל תדאג, יהיו דברים. לא, אני לא דואג, אבל... לא, אני אומר לסלגניק. אורי הוא, אני עוד לא הבנתי את הזווית הדנג'נית שלו בנושא, אבל הוא באמת, הוא מחכה עם חצי זקפה לרגע שהאורח יגיד את ההופעות הנוראיות והמחורבנות שלו, הוא ממתין לזה, זה הנאה מינית כלשהי גורם לו, בטוח, בוודאות. שמעו, אני אגיד לכם מה, זה לא עכשיו שענן סטריט יספר לכם, היינו בפסטיבל ערד, והבאס נשכחה באוטו, ולא הספקנו להגיע מההליקופטר, לא, זה פשוט הופעות שלא צחקו בהן, כן? זה לא עכשיו איזה סיפור כאילו, אתה יודע, איזה סיפור אגדי כזה, אם הגעתי והיה זה, לא, פשוט לא צחקו. אבל אני אנסה לעשות את זה קצת יותר צבעוני. כן, תן לנו את המסביב, מה קרה, כן. אבל אני כן יכול להגיד על משהו שהיה שבוע שעבר, שאפילו לא סיפרתי אותו בפודקאסט שהקלטתי השבוע, כי רציתי לשמור אותו אליכם. יאה, תוכן בלעדי. כן. אוקיי. אז תראו, בסטנדאפ אני, זה לא טוב שאני יורד על עצמי, כי אני מנסה למכור כרטיסים, אבל לפעמים יש הופעות לא טובות, לא הופעות שאליהם אני מוכר כרטיסים, לדוגמה, 30 בנובמבר בבוטלג, ששם תהיה טובה, אבל בהופעות אחרות שלא הייתם בה, לא הייתם בהן, אז לפעמים קורים דברים. לדוגמה, אני ביום, זה לא משנה איזה יום, זה השבוע שעבר, חברי הסטנדאפיסט המצחיק אלי חביב, אם אתם מכירים אותו, ואם לא כדאי להכיר מאוד מאוד מאוד, עשה הופעה מלאה והציע לי לחמם אותו. אז שמחתי, וזה היה בבית ציוני אמריקה, מקום שקצת קשה לי איתו, הוא נראה כמו מוזיאון, שם שטיחים, לא יודע, לא אווירה של בר וכיף, אווירה של, לא יודע, לא בשבילי. דודה לוקחת אותך לבילוי כזה.
אווירה, כן, אווירה, סליחה על המילה, אשכנזית מדי, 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 מדי. ובקיצור, יום, כמה ימים לפני, זרחו שולח לי הודעה שהוא רוצה לבוא לראות. אני אומר לו, כמובן, בשמחה גדולה, ובראש אני חושב, כאילו, אני, יהיה לי קצת קשה שהוא יבוא לראות, כי אני עכשיו צריך להרשים אותו. נכון, אני עובד אצלו כבר 5 שנים, ואתה יודע, אני מכיר אותו, אנחנו מיודדים והכל, אבל זה יותר מלחיץ, שבן אדם כמו זרחוביץ' יושב בקהל. ואז הוא אומר לי, וגם טייכר יבוא, וגם אסף שלמון, שזה הכותב הראשי של ערך נדר. וואו. אז אמרתי, אוקיי. אף אחד מהם לא ראה אותך עדיין מופיע? הם ראו אותי בעבר, אבל הם לא רואים אותי הרבה. הם לא באים הרבה לדברים האלה. אז כל פעם שזה קורה, זה כאילו אקסטרה מלחיץ. עכשיו, הייתי בתקופה של כמה הופעות ברצף, ממש טובות. אז דווקא באתי עם ביטחון מאוד גבוה להופעה, כי אמרתי, יאללה, אני כזה, לא יודע, זה בתקופות, פתאום יש לך שבוע שאתה על זה. אז הגעתי להופעה, וזה, היינו באולם, ואז מנהל האולם או משהו כזה, אומר לי ולאלי, שמעתי שטייכר וזרחו פה, אל תדאגו, נתתי להם כרטיסים טובים טובים בשורה השנייה, שזה לא מה שאתה צריך, כי אתה רואה את הפרצופים שלהם מולך כשאתה מספר את הבדיחה. כן, שוח. וזה, עכשיו, וזה, ומתכוננים, וזה כמה דקות לפני שעולים, אני קולט שאני בעצם כן לחוץ. אני כן ממש לחוץ. אני ממש לחוץ מזה שאני מופיע מול טייכר וזרחו, שאותם אני אוהב ומכיר, אבל אני לחוץ מזה. זה מבאס אותי. אני כמובן שמח שהם באו, יחד עם זאת לחוץ. ואז אני עולה ומתחיל עם איזו בדיחה מטומטמת על בית ציוני אמריקה, משהו כמו, אם הם כל כך ציונים, למה הם גרים באמריקה, הכי קל להיות ציונים מאמריקה, אתם כבר, הצחוקים המתגלגלים שלכם אומרים הכל, אבל זה מה שבאותו רגע חשבתי, שזאת היא הפתיחה המושלמת לדבר, וזה התחלתי וככה, ולאט לאט אני קולט שזה לא כל כך ממריא. זה לא כל כך ממריא, וגם הקטעים שלי לאחרונה נהיו קצת, סליחה על המילה הנוראית, עוד מילה נוראית. אג'ים, הייתי אומר. שכנזי. קצת, אתה יודע, אני כאילו קצת נהנה כזה לבחון טיפה גבולות, מה מותר להגיד ומה אסור להגיד. זה חלק מהכיף בשבילי בסטנדאפ, כאילו, לא יודע, זה כיף לי, אני לא מתנהג ככה כל כך בחיים או בפודקאסט, ובסטנדאפ אני כן נהנה לעשות את זה. הבעיה היא שהתחלתי לראות כמה שוויסים בקהל, ושאין לי בעיה, תהיו דתיים, תהיו חרדים, תהיו מכל הסוגים, אבל כשאתה בקהל, בהופעה, אתה בראש שלך, אתה רוצה אנשים שנראים בול כמוך. לא כי זה בסדר, ולא כי הם האנשים הנכונים, פשוט מהחרדות, כל בן אדם שנראה אחרת ממך, אתה אומר, הוא לא יבין אותי. וזה פחד מטומטם, ושאני לא גאה בו. ברור. אבל זה מחשבות שרצות לך תוך כדי הופעה שאתה רואה את האנשים בקהל. כן, כן. והולך לי לא כל כך טוב, אני מנסה להציל את זה. מה אתה עושה שאתה מנסה להציל? אתה מנסה עם איזושהי מודעות. כאילו, לפחות אני מודע לזה שהלך לא טוב. אתה יודע, להגיד משהו כמו טוב, זה הלך טוב, או אהבתם את זה, מפה זה יחמיר. כל מיני שטויות כאלה, שלפעמים זה עובד, אבל כשזה לא עובד, אז אתה ממש כאילו כמו, אתה יודע, כאילו מחליק לך משהו מהידיים, אתה לא יודע כאילו מה זה. וזה בדיחות שאני אוהב גם, לא תגיד בדיחות כאילו שניסיתי, חוץ מהבדיחת ציוני אמריקה הענקית, בדיחות שאני אוהב, שעבדו לי יום לפני, כאילו זה, והולך מאוד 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 חלש, אני מסיים, אני יורד מהבמה, הקלטתי את זה גם, אני יורד מהבמה, אני יוצא החוצה מהאולם, אני צועק פאק! והכרטיסנית מסתכלת עליי. ואז אני כזה אומר, אני לא יודע מה לעשות, אני חייב ללכת הביתה, אני חייב ללכת הביתה, אני חייב ללכת הביתה. אני חופר? או שזה... לא, לא, אנחנו מרוכזים, אחי. להמשיך? כן. אתה לא רגיל לשמראיינים אותך, אבל כן, ככה זה עובד. כן, אני לא יודע אם ככה זה... ככה בן אדם מדבר כל הזמן. אז תקטעו אותי עם זה. אז אני אומר, אני לא אלך, זה לא רציני, אל תלך, תישאר, תתמודד עם הכאב. אל תברח ממנו, אני עושה CBT וזה, והפסיכולוג שלי על הדברים האלה, אז אומר, טוב, אני אביא לי בירה לפחות. אז אני בא לצאת מהמקום, ואני אומר למאבטח, אני יכול לחזור עם בירה? אומר לי, לא. עכשיו גם, למה אסור לי בירה? אני אדם מבוגר, למה אסור לי להביא בירה?
כאילו, לא הבנתי את זה, בטיול שנתי, כאילו, תן לי להביא בירה, אני רוצה לשתות בירה. לא נתן לי להביא בירה, אני מסתובב בפנים, אני לא יודע מה לעשות, אני לא יודע אם לחזור, אני לא יודע מה לעשות, ואז חברה שגם מנהלת את ההצגה, קוראים לנועה, באה וישבה איתי, אמרה, היה מעולה, אמרתי לה, מעולה, הייתי מחריד, הייתי מזעזע, אמרה, לא, היה מעולה, היה מעולה, תחזור, תחזור פנימה, יהיה בסדר, יהיה בסדר, איזשהו שכנע אותי. אני חוזר פנימה, אני יושב על המדרגות, ומה אני רואה? שלא רק טייכר וזרחו היו, אלא בסביבות רוב צוות הכתיבה של ארץ נהדרת, כולל המחכות, ישבו בקהל. אני פשוט רוצה למות. עכשיו, תשמעו, אני מכיר אותם, אני כתבתי שם, לא הייתי אף פעם, אתה יודע, לא הגעתי לרמות ה... לא, לא... לא הרגשתי שם אף פעם בבית, ממש, כאילו, זה עדיין היה לי לא נעים. מלא מלא אנשים שאני רוצה להרשים היו שם, ואני פשוט מרגיש מחריד, פשוט מחריד ומזעזע. ואז נגמרת ההופעה של אלי שהייתה מעולה, ואנשים מתחילים לצאת מעולם. ואני לא מצליח לצאת, אני לא מצליח לצאת, כי אני יודע שהם מחכים למטה, ואני צריך לעבור דרכם, ואני, כאילו הרגליים שלי תקועות במקום. ואני לא מצליח ללכת, ואני מחכה שכולם ילכו, אבל אני גם לא רוצה להימנע מזה. אני לא רוצה לברוח, כאילו זה מרגיש לי לא בונה כזה. כמו שאמרתי, פסיכולוג וזה, אנחנו מדברים על הדברים האלה, אז אני לאט לאט עושה צעדים למטה, ואיכשהו מצליח, אבל כן הלכתי בכוונה לאט, כדי שהרבה כבר הספיקו ללכת. ואז באמת ראיתי את זרחו ושלמון הזה, והם החמיאו, בראש שלי הם משקרים, הם משקרים, הם משקרים, אבל הם החמיאו, ואחרי זה 4-5 שעות עבר לי, אבל התחושות שהרגשתי באותו רגע, הן הכי נוראיות, הכי נוראיות, כואבות, בלב, בגרון, חנק, אתה שונאת עצמך, וזה פשוט כמו דייט ראשון שלא עבד, פשוט כימיה, אתה יודע, כימיה שלא עובדת, אני מחמם של מופיע אחר, הם באו להופעה של מישהו אחר, הם רוצים לשמוע אותו, ואני מגיע, ווואלה, לא נדלקו עליי, שזה סופר בסדר. ומה שמעניין לסיום הסיפור, זה שאתמול העזתי סוף סוף לשמוע את ההקלטה. כי אני רוצה לשמוע, התחלתי לשמוע את ההקלטות, כדי לשמוע אולי דברים שכן אפשר ללמוד מהם. כן. וההקלטה לא הייתה כזאת גרועה. כאילו צחקו, היה צחוק בקהל? צחקו. לא בטירוף. היה ביט אחד שלם שלא עבד, אבל היה צחוקים בסדר, וזה ממש לא היה כזה נורא כמו שהיה לי בראש. אתה דמיינת כאילו שאף אחד לא צוחק וזה, אתה מתרסק וזה נוראי וזה חרה. אני דמיינתי שאף אחד לא צוחק, אני דמיינתי שהם יוצאים משם ואומרים, מה זה החרה הזה? מה זה החרה הזה? בסדר, הוא כותב, הוא זה, הוא פודקאסט, אבל מה, ואם זה הסטנדאפ שלו? יופי, הכי קל לעשות פודקאסט, אתה לא צריך לספר בדיחות. כאילו, הכי קל, מה, הוא מצא לעצמו פתרון, הוא אמר, בסדר, אני לא מספיק מצחיק, אני אעשה פודקאסט, אני אדבר על דברים רציניים וזה, אבל אני צריך לספר את הבדיחות הגרועות האלה. זה בראש שלי, כל התסתים, הם מגיעים למשרד אחרי זה בבוקר, יואו, ראינו את ההופעה הכי גרועה בעולם, אתם לא מבינים. אז זה ככה אחת, כמובן שהיה עוד הרבה, אבל זה ככה אחת ממש טריה. וואו. ממש מהניילונים בשבילכם. אנחנו אוהבים את הטריה. זה קשוח. רגע, הסתכלת... זה תמיד קשוח יותר, כן. נכון, והסתכלת על, כאילו, בזמן שסיפרת, כמה דקות נתת בחימום? 11-12 דקות כזה. והסתכלת תוך כדי על טייכר וזרחוביץ', ראית את הפנים שלהם? או שבכוונה לא הסתכלת? לא הסתכלתי, אבל קצת כזה, אתה יודע, העין הולכת כזה... הולכת אוטומטית לשם, ואני גם מכיר את הצחוק שלהם. אז כאילו, כשהוא היה, שמעתי אותו, וכשהוא לא היה, אז הבנתי שאין אותו. זה קטע מבאס בסטנדאפ לעומת מוזיקה, שבמוזיקה, אולי בכפיים של סוף השיר, אתה יודע איך הלך, או בסוף ההופעה, אבל במהלך הסטנדאפ אתה כל הזמן יודע איך הולך לך, וזה באמת יכול להיות נורא נורא אכזרי. גם אי אפשר זאב את זה, מחיאות כפיים יכולים למחוא לך מתוך נימוס, כאילו, אתה יודע, עכשיו יש לך קטע פרוגרסיבי של 7.5 דקות, וזה לא מעניין אותם, אז הם חכים שציים וכזה כפיים, אבל אתה לא יכול לזייף צחוק, פחות לא בצורה אמינה ולאורך זמן, כאילו.
כן, כן, אנשים נוטים לא לזייף צחוק, אלא אם כן מישהו בא ואומר, זו הופעה הראשונה שלי, ואז אנשים משתגעים ומתנהגים כאילו זה קריס רוק שהגיע. מפרגנים כזה אובר. זה קטע שקורה, זה טריק טוב להגיד כל הזמן שזו הופעה הראשונה שלך. זה טריק לא רע. כן. יש סטנדאפיסט אחד שעשה איזה ספשייל הזה, שקוראים לו רורי סקובה לפר סטנדאפ, שהוא כאילו... כן, אבל זה לא באמת הפר סטנדאפ. לא באמת, לא, אבל הוא כאילו מתנהל ככה. בוא'נה, יש לנו עולם תוכן דומה, לאט לאט אני מגלה. היית מה זה? לא, אני לגמרי מבין את ה... אני התחלתי לכתוב למישהו מופע, סטנדאפ, ו... כן, והוא... אבל מי? תגיד מי. דניאל סטיופין. אופה, הוא אמר! הוא תמיד נמנע מלהגיד עד עכשיו. לא יודע מי זה. מאזינים יודעים, חובבי קופה ראשית. כן, כן, שמעתי שהוא התחיל, שמעתי שהוא התחיל להופיע. אופה, שמועה התפשטה. אז התחלתי לכתוב לו מופע, ובאמת הייתי איתו לאחרונה על איזה במה, ואתה יודע, הוא עליו, הוא היה בטוח שהלך נורא, ואני כל הופעה יושב ומקליט, כאילו, כדי אחר כך לכתוב לעצמי הערות וכאלה, והלך הרבה פחות נורא מה שחשבתי, כאילו, פתאום בהקלטה, זה כזה מוזר, כי החוויה שלך על הבמה היא כל כך שונה לעומת המציאות, ברמת העיוות, כאילו, עובדות. כאילו, אתה אומר, אף אחד לא צחק, אבל זה לא נכון. תשמע, זו חוויה מאוד מאוד מערערת בתכלס, כאילו, שאני לא מבין מה קורה. זה אומר, כאילו, רגע, אין לי תפיסה של המציאות. זה גם קורה לי עם פרקים של הפודקאסט. יש פרקים מסוימים שאני לא אגיד איזה, אבל יש פרקים מסוימים שאכלתי סרט כל הפרק בתוך הראש, והרגשתי ששומעים את זה עליי, שאני לא כאן, שאני לא באמת נמצא, שאני משעמם, שאני חוזר על עצמי, ושלחתי לחברים לפני, אני לא עושה את זה הרבה, אבל לפעמים אני שולח לחברים קצת לפני, כדי, תגיד, זה שומעים עליי שאני מאבד את זה, והם לא שומעים כלום. והתחושה הזאת שאתה חושב שאתה מזעזע, אבל אתה לא, היא נורא מערערת. אגב, יכול להיות שגם לפעמים אני מזעזע, כאילו, אני לא אומר שכל פעם שאני חושב שאני גרוע, אני לא, אבל בוא נגיד שהרבה פעמים שאני חושב שאני גרוע, אני בעצם לא גרוע, וזה מערער שאין לך יכולת ביקורת עצמית טובה, כאילו משהו לא מקויל כל כך. זה קטע. תסמונת המתחזה, אומרים ש-70% מהאוכלוסייה סובלת מזה, זה כאילו משהו מוכר של כזה, אתה יודע, אני, עוד רגע הם יעלו עליי, הם הולכים לדעת. כן, אבל אני לא מרגיש כבר מתחזה, אני כן מרגיש שיש דברים מסוימים שהשגתי, זה יותר הנקודות הספציפיות, למרות שאתה יודע מה, בתוך הנקודה הספציפית הזאת, בתוך הופעה גרועה יכולה לצבוע לך את הכל, יכולה להגיד לך, אתה סטנדאפיסט גרוע, כאילו, תפסיק עם זה. בהופעה ממש גרועה, זה יכול להגיע לשם. ולא רק, היה לך ערב גרוע. הפרקים האלה שהרגשת בהם, זה היו פרקים, נגיד, של חבר'ה שהיה חשוב לך, כאילו, אתה יודע, להיות בתוך הפרק, להרשים אותם אפילו, חבר'ה שהרצת, חבר'ה ש... אתה יודע, שהרגשת מהם. אני כן אגיד שכשבאים אורחים יותר מפורסמים, מידת הלחץ שלי באמת עולה. כאילו... והרבה פעמים נורא נורא חשוב לי לצאת יותר טוב, כי אני גם יודע שישמעו את זה יותר אנשים, אבל זה גם קצת השתחרר לי, טיפה טיפה נרגעתי מהקטע הזה של להילחץ מאורח מפורסם, וגם, לא יודע, אני חושב שקצת קצת השתפרתי בכישורי ההנחיה שלי וניתוב השיחה ודברים כאלה, כאילו, זה הרבה סביב ביטחון עצמי אצלי, אני מרגיש, אני פשוט... מנסה להיות עם ביטחון, ולשאול מה שבא לי באמת, ורוב הפעמים בצד, פעם הפחד שלי היה שהבן אדם יתעצבן עליי, יגיד, מה אתה שואל דבר כזה? למה אתה שואל אותי שאלה כזאת? זה ממש לא מנומס, אתה בא, אני בא אליך הביתה, אני מסכים לבוא לפנות מלוח הזמנים שלי, ואתה שואל אותי שאלה כזאת חצופה, ממש היה לי פחדים כאלה. הפחדים שלך ממש מפורטים גם לפרטי פרטים, הפחדים, המחשבות, אתה, זה כאילו, זה קטע, אתה, זה מגניב. מה, רוב הפחדים הם ספציפיים, לא? לא, גם איך שאתה מתאר את זה, כאילו, גם, אתה יודע, שתיארת איך שהם לא צחקו בהופעה, או איך שבן אדם ישאל אותך שאלה, מה אתה שואל אותי? שאלה כזאת, כאילו, אתה כבר בונה איזה צנה כזאת שלא באמת קרתה. כן, כן, אבל כן היו מקרים, נגיד, כן היה, נגיד, בתחילת הפודקאסט, היו מקרים של אנשים ש... דברים שלא נכנסו לפרקים, באמת, יותר עם גברים, אגב, ששאלתי, נגיד, שאלה קצת אישית, והם כזה לא כל כך ידעו איך להתמודד עם זה. ואז נכנס לי לראש הרבה פעמים הפחד שאני חוצה את הגבול, שאני שואל אנשים שאלות אינטימיות מדי. ואז דיברתם אחרי זה וכאילו ערכת את זה?
כאילו הוצאת את זה? כן, כן, והסתדרתי עם זה, ומאז אני פשוט עושה את זה בכל זאת. ואני מצליח לגרום לזה כן לקרות. לא יודע, איכשהו הצלחתי להשתפר בזה, וגם אני דואג להזמין אנשים שאני יודע שיש להם יותר נכונות לדבר, כי לא סתם שהם, אתה יודע, שם מסוים או משהו, מישהו שבא לו לדבר תכלס, ולא רק על האלבום החדש שלו, או על היצירה והדברים כאלה, שזה גם מעניין, אבל לא בא לי רק על זה, כי זה אפשר בכל מיני מקומות. ברור, אני מבין אותך, כן, קודם כל, קסם העריכה הוא קסם מאוד underrated, אתה יודע, אנשים, אני לא יודע איזה פודקאסטים, יש פודקאסטים נגיד כמו ג'ו רוגן, שהוא באמת פודקאסט לייב, שוב, אני לא יודע כמה הוא לייב, עורכים ממנו או לא עורכים ממנו, אבל עורכים בפודקאסטים, זה סוד, אני לא יודע אם המאזינים לא יודעים את זה, אבל עורכים, יש עריכות, גם בפודקאסט שלנו יש עריכות לפעמים. כן, אבל אתה יודע, זה דברים קטנים, כאילו, כן, היו, ברור, רק, ברור. היו רק איזה שני פרקים ספציפיים שערכתי להם את החיים, כאילו, אבל מעבר לזה, זה להוציא קטע קטן פה, או להוציא קטע קטן שם, זה לא עכשיו, וזה לטובתם, כאילו, זה יוצא פרק יותר טוב ככה, זה לא שאני מוציא סוד אפל או משהו כזה, זה סתם, אתה יודע. כן, כאילו יש עריכות משני סוגים, יש עריכות שאתה עושה כי משהו קרה בהקלטה, או בטח שאתה עושה את זה בזום, אז אתה כאילו צריך לקצר דברים או לתקן בעיות, ויש את העריכה השנייה, שאתה שואל איזה משהו שהוא קצת לא היה מתאים, או משהו כזה, ואז הבן אדם אוכל סרט, ואז אתה אומר לו אחרי זה, אחי, כאילו אתה רוצה שאני אוריד את זה, זה היה יותר מדי, כן, לא היה לי מה להגיד על זה. אני יודע על איזה פרק אתה, אני יודע על איזה פרק. כן, לא נגיד, לא נגיד, לא הצליח. ויש את העריכה השלישית, ושיש כל פרק שקמים להשתין. אוי, זה עריכה. זה לא קרה לנו. עוד לא קרה לנו, אני תמיד מחזיק. עכשיו זה קשה, כל פרק יש לי... כל פרק אני מוריד את זה. החסות שלנו היא של, כאילו, אתה יודע, בירה, אז זה הכי קשה, כי אני, אתה יודע, אנחנו מורדים איזה 2-3 בקבוקי בירה בפרק, אנחנו שותים כמו, אתה יודע, כמו דוד מתאבל, כל פרק. אני גם שותה ככה בפרק. זהו, אז אתה חייב להשתין, ואני כאילו, אנחנו פשוט מחזיקים את זה. היו פרקים, אורי, זה גם סוד מהפודקאסט, היו פרקים שכאילו חתרתי לסיים עם האורח, כי לא הוא כזה, ואימא שלי, אמת, אבל היא כזה מגניב, אחי, אחלה, תודה שהיית איתנו, תודה, אתה חותר לסיים, כי אתה רוצה להשתין. היא רצית להשתין. אתה לא יכול לתת לשלפוחית השתן שלך לנהל את הפודקאסט. לא חשבתי, כן, לא חשבתי על זה. עריכה להשתין זה טוב. אפשר לעצור ו... אפשר לעצור ו... כן, ולהשתין. אפשר. טוב. אז רגע, אז נמשיך בסגת ההופעות. ההופעות מהגיהנום. כן, הופעות מהגיהנום. אגב, למי שלא יודע, יש לך עכשיו מופע שלם עם קרמל נצר, חצי שלך, חצי שלה. מה שעושה את זה חצי מופע. חצי, אוקיי, חצי מופע. ניסיתי לשקר. כן, כן, כן. ב-30 לנובמבר יהיה שוב בתל אביב, ויש גם בירושלים בתאריך שאני לא זוכר. שלו בפרטים אתם ירושלים. אז כן, אז רגע, אז לספר עוד. לא, אני רוצה להגיד, אתה שמת לב סגלניק מה עשית עכשיו? אם כבר אנחנו מדברים עם פודקאסטר. אתה שאלת אותו, מה עם ההופעות מהגיהנום? ואז שנייה אחרי זה שאלת אותו, ויש לך גם הופעה חדש עם משהו ומשהו. מקווה שזה יהיה גרוע כדי שזה יהיה מהגיהנום. מה, שהוא אסוציאטיבי? כן, שהוא כאילו מתחיל נושא אחד ואז בום, קפץ לנושא. אבל אני עושה את זה להמון, אחי. כן, אני אין לי בעיה עם זה. סתם. תשאלו מה שבא לכם. יא בן, זונה אורי, אתה מנסה להוציא אותי רע? לא, דיברנו על עריכות, וזה כבר הייתי בקטע. רגע, אורי, שאלה קטנה לפני שאני, אני מצטער שאני לא לוקח לכם מהזמן. אתה תסריטאי, ואורי, מה אתה? אני מוזיקאי, מפיק, מקדם אומנים, מורה למוזיקה, לעצמה במוזיקה, שזה שונה. זהו. מאוד תל אביב היא עצמה למוזיקה. עצמה למוזיקה. כן, נשמע מאוד תל אביבי. נשמע כמו קואוצ'ר חדש כזה. לא, זה תכל'ס זה לילדים. זה לילדים, ילדים, וגם כאילו אוכלוסייה של בתי ספר של צרכים מיוחדים, וזה תוכנית, זה בתוך עמותה כזאת, זה ממש מגניב, זה דרך מוזיקה אתה מעצים אותם. יפה, אני לא עשיתי כלום בשביל מישהו אחר. כן, וזה גם עבודה, אז אתה יודע, זה כיף. אוקיי. חלק מהדי ג'וב, יס, זה מה שאני עושה. רגע, בלבלת אותנו, כי אתה ריינת אותנו עכשיו, אז אתה מבין, בלבלת אותנו, עברת את מוקד הכוח. משהו קרה.
משהו קרה. הבן אדם מראיין. רגע, אז אתם רוצים, אני מרגיש כמו כזה סבא בארוחה משפחתית עם סיפורים. אז לתת איזה סיפור מהגיהנום שני? תן, תן איזה סיפור מהגיהנום שני, ואז אני רוצה לדבר איתך טיפה על הסטנדאפ שלך, עד שנצטרך לשחרר אותך. בכיף גדול, אני גם בסדר, אני אמרתי 9:30, אבל אה, בסדר. אז לפני איזה כמה זמן הופעתי בשישי בערב, בקאמל קומדי קלאב, עכשיו זה בנמל תל אביב, בתוך מקום שנקרא טוקהאוס. ביטן, 12. את המקום, כן, יש מצב, מזכירים את המקום, זה לא בדיוק שלהם, לא הבנתי עד הסוף. אני בדרך כלל לא עושה את ההופעות האלה של שישי בערב, מול קהל נקרא לו ישראלי, שזה לא הקהל שמגיע בדרך כלל להופעות שלנו בצוותא ובאוזן בר, ולמען האמת זה קהל שמקבל את זה מקופונים של איזה חברת משקפיים או משהו כזה, וזה קהל שבגדול רוצה לראות את שחר חסון או משהו, וכל מי שהוא לא שחר חסון נורא נורא מתבאס. שחר חסון בכלל לא מופיע במועדון הזה, אבל... כן, שחר חסון זה פקטורי. להם... לא, כן, קומדי. לא, זה קומדי בר. אין להם כל כך... אין להם כל כך עניין בך. אז עליתי באיזה ערב, וכרגיל, היה איזה שולחן אחד שכן מאוד צחק ממני, השולחן של ידי, שהיו יחסית צעירים, באווירה של חיילים או משהו כזה, אבל אז עשיתי איזה בדיחה על גייז, לא זוכר מה אמרתי עליהם, לא שאני שונא אותם, בדיחה עם קריצה, בדיחה חיובית, ואז איזה מישהי אומרת לי מהקהל, איכס, אישה מבוגרת כזה, בת, הייתי אומר 55 כזה, אמרתי לה, מה איכס? אז היא אמרה, לא אוהבת את כל ההומואיות הזאת. יו. אמרתי לה, מה זאת אומרת? היא אמרה, אני לא אוהבת את זה שיש הומואים. למה הם נושמים? מה זה אמור להיות? עכשיו, שמעו, אם היא הייתה, נגיד, היחידה בקהל, שהיא כזאת, אז אתה יודע, אז כולנו ביחד היינו כזה אומרים לה, אנחנו הצודקים, אנחנו זה. זה היה מוזר, לא כל כך ידעתי מה לעשות, כי לא רגיל לשמוע דבר כזה. למה הרגשת כאילו... רחשי תמיכה, כאילו אנשים התחילו ללבוש חולצות עם הפנים שלה וכאלה? לא, אבל לא ידעתי מה לעשות, אמרתי, מה הבעיה? כאילו, ואז התחלתי להגיד לה שאני הומו. כאילו, התחלתי להגיד לה, אני הומו, כאילו, מה הבעיה בזה? והיא ממש התבלבלה, כאילו. וניסיתי להציל את זה, וניסיתי כאילו להגיד, כאילו, אני אפילו לא זוכר מה אמרתי, אבל אתה יודע, כמו שתיארתי מקודם, שאתה מנסה להציל איזה כדור שנופל לך מהיד או משהו כזה, אני לא יודע למה, זה כאילו האימד שיש לי בראש, משהו מחליק לך מהיד, ואתה מנסה בכוח לתפוס אותו. אז ניסיתי ללכת סביב הדבר הזה, ולנסות איכשהו להתייחס לזה בצורה מצחיקה, אתה יודע, את כל ההומואים הצונאת, את כל הזה, ולא, אף אחד לא צחק מההצלה שלי, פשוט נשארנו בחדר עם זה שיש אישה שאמרה בחדר שלם עם מלא עם אנשים שהיא שונאת הומואים. אף אחד לא עשה לה בו או משהו כזה, וזה התנהל כדעה לגיטימית. וכשאני אמרתי לה שאני חושב שהיא לא צריכה לשנוא הומואים, זה סתם יצא כאילו אני מטיף לה, שזה מה שהייתי אומר לבן אדם שהיה מדבר איתי ברצינות, אתה יודע, אומר לי, אני שונא הומואים, הייתי אומר לו, לא, מה אתה שונא הומואים, אחי, אל תשנא הומואים, זה מטומטם. אבל בהופעת סטנדאפ, אני פשוט אמרתי לה שהיא טועה, לשקט ענק באולם. וזה היה מוזר, לא חשבתי שאני צריך לנהל שיחה כזאת. איפה זה היה? איפה זה היה עוד? זה היה בקאמל, אבל אתה יודע, אני לא אומר שכל ההופעות שם הם כאלה. זה לא מכתיב תוכן. לא, אני אמרתי את האופי של המקום, היה ספציפית איזה ערב עם אנשים, באמת, אתה יודע, מי צועק במקום גדול כזה דבר? מי אומר את זה בשיחה פרטית? גם, אבל היא האמינה בזה, היא לא עשתה לי סתם. זהו, תחשוב כמה ביטחון יש לה, כאילו, אתה יודע, היא תמר בן גביר של השנאת הומואים, שזה תכלס תמר בן גביר, כאילו... כן, אבל הוא פולש על, על, על כל מיני תחומים של סינה. כן, הוא רב. אני לא יודע מה אצלה עוד יש, אבל בגדול פשוט השתתקתי, ניסיתי לעשות כל מיני בדיחות שלא עבדו, ומהר מאוד פשוט ירדתי משם, ואני אגיד לכם את האמת, לא כי אני מנסה לצאת איזה סופר ווק ומדהים, ברור שזה אובייס שאני לא מאמין בזה, אני אפילו לא צריך להגיד את זה, אבל יצאתי משם די באלם. כאילו יצאתי משם די, אני לא מאמין שכאילו מישהי דיברה ככה עכשיו. כאילו,
ולא על זה שהייתה לי הופעה גרועה, בסדר, הייתה לי הופעה, אבל לא מאמין שהייתי צריך להתמודד עם הדבר הזה. זה כאילו, יצאתי משם מאוד מאוד מעורער, הקלטתי הודעות קוליות לכל הוואטסאפ שלי על, על הערב שהיה, כאילו, זה פחות היה על, על הביטחון העצמי שלי ועל מה אני שווה כסטנדאפיסט, יותר על כזה, איזה הופעות חרה לפעמים יש לי, ואיזה בסה זה לפגוש בן אדם כזה, כאילו, ואתה יודע, זה גם כאילו, אם זה היה איזה מישהו צעיר כזה וזה, אז אתה יכול עוד איכשהו, לא יודע, להגיד לו איזה משהו, זה הייתה אישה ש, שלא נראה שהיא עכשיו פתוחה לשמוע על, על רעיון חדש. היא, היא לא תצביע מרץ בחירות הבאות אם אני אשלח לה סרטון שמסביר למה זה בסדר. היא תמשיך לשנוא הומואים עד סוף חייה כנראה. אני לא אשנה את דעתה. אני די בטוח אפילו שהיית נושא שיחה, אני די בטוח שכאילו היא חזרה הביתה והיא אמרה למשפחה שלה כזה, אתם יודעים שהלכתי למועדון קומדיה ומישהו גרם לי, חשב שהוא יגרום לי להפסיק לשנוא הומואים, וכולם, מה? אני לא מה? זה הדבר שאת הכי אוהבת. כן, את הכי אוהבת לשנוא הומואים, והיא כזה, אני יודעת, אני שורפת דגלי הגאווה כל הזמן. כן, וזה היה, זה היה fucked up, באמת, זה היה fucked up, כאילו, יכולתי לספר גם על הופעות שהלך חרה, אבל נראה לי שאת הנקודה הזאת הבנתם. זה היה ועד עובדים. היו פשוט עוד כאלה. זה לא בדיוק ועד עובדים, אבל זה אווירה של ועד עובדים, זה אווירה, אני לא יודע להסביר לכם, זה אווירה של, של, לא חברים, חברים של ההורים שלכם, לא, משהו, כאילו, לא מעניין יודע, אם אני... הייתה איזה חלק מקבוצה שם, שכולם פשוט כבר הסכימו. כן, כן, הם היו קבוצה מאוד גדולה. זהו. אז לי, אמרתי לכם, היה לי את השולחן הזה מקדימה שאהב אותי, שזה היה נחמד שיש שולחן שאוהב אותי, אבל מולי הם השתתקו לגמרי, וכאילו הייתי כזה, הייתי פתאום צריך להיות, לא יודע, מרב מיכאלי של הסיטואציה, כאילו, גם איך אני מסביר לה עכשיו שזה בסדר, אין לי את הכלים לעשות את זה גם אינפורמטיבי וגם מצחיק, ו... וגם זה שאמרתי לה שאני הומו, זה בלבל אותה יותר. וחשבתי שזה יציל את המצב, שאתה תגיד, אתה הומו, אז, אז הכל בסדר, אז אני לא שונאת אתכם. לא, אז היא פשוט שנאה אותי גם, כי אני אחד מהאלה שהיא שונאת. אז בעיה, בעיה, כן. אשכרה, קודם כל זה, אהבתי. הסיפורים יופי, שלך... יופי, כי פחדתי שהסיפור הזה הוא לא נחשב מהגן. אתה מח... זהו, אתה מחרת את, את הסיפורים שלך מאוד בזול. אני חייב להגיד לך, אני לא אציין פרקים, אבל את הסיפורים שלך הכי בסטנדרט של הפודקאסט הם עמדו בהחלט. כאילו, היו, היו כאלה שהפתיעו לרעה, ואתה... אתה יודע, באת מוכן, גם באת עם תוכן בלעדי. כן, אני גם חשבתי לפני מה, מה אני אגיד, ו, ויש לי גם עוד, אבל כמו שאמרתי לך בהתחלה, כן, רוב הדברים זה הייתי שם, והיה לא מצחיק, והלכתי הביתה. לא סיפור. כן. אין פה... ההופעה איזה... שלך, אתה יודע שמזכירה לי, אני לא יודע אם אתם שניכם מכירים, כי עכשיו אנחנו בפורום של טיוזגייז, אבל מרק נורמנד, יש לו סיפור על ההופעה הכי גרועה שלו, אתם מכירים בסיפור הזה? לא. ש... כאילו, אולי. שהוא הופיע באיזה מקום כזה של, אתה יודע, קהל, רק קהל שחור של אפרו-אמריקאים, רק שחורים כאילו, וההופעות האלה מופעות קשוחות לסטנדאפיסטים לבנים, כי קהל שחור, אתה יודע, הוא ייתן לך, אם אתה מצחיק, אז הוא יגרם מצחוק, אבל אם אתה גרוע, הוא ייתן, כאילו, הוא לא ימנומס, אתה יודע, הם יורידו אותך מהבמה, ואז הוא פשוט ניגש לבמה, ומישהו צעק לו, פאגט, פשוט צעק לו, כאילו, איזה בחור שחור, וכל הקהל התפוצץ מצחוק, ואז מרק נורמנד כאילו ניסה להציל את זה, הוא אמר לו כאילו, אתה יודע, מה היית אומר אם באמת הייתי הומו? ואז כאילו הבחור השחור אמר לו, לא, לא, אתה הומו, ואז כולם עוד יותר צחקו, וזה פשוט 20 דקות, כן, ממש 20 דקות שפשוט כולם ירדו עליו, על זה שהוא הומו, ו-20 דקות, זה פשוט כאילו ההופעה הכי גרועה בחיים שלו, והוא עמד בזה בגבורה, הוא עמד שם 20 דקות איכשהו. ואת זה הוא לא סיפר בטיוזדייז? שני סיפורים... מה זה? את זה הוא לא סיפר בטיוזדייז? לא, הוא סיפר את זה בפודקאסט עכשיו שהוא התארח, של מישהו בשם פיו ון. גם זה... לא, זה מעניין, כי זה שני סיפורים על, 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 על הומואים בסטנדאפ, שאף אחד בהם לא הומו. פשוט אנשים סטרייטים, שמתמודדים עם האשמות, כאילו, כן, זה פשוט... גייז לא קשורים לזה בכלל. אבל שלא יהיו בקהל. שם. אם היה שם מישהו בקהל גיי והוא לא אמר כלום, אז אני שונא אותו, זה תפקיד שלו. ממש. סתם, לא, לא, לא. אבל... מה לא? כן, אבל תעזור לי, אני מנסה להגן עליך. כן, תעזור. יאללה. כן. גל אופורסקי, סתם. טוב, אז...
אהבתי מאוד, עולם הסטנדאפ. אז מה אתה אומר? רצית עוד לשאול אותו משהו על הסטנדאפ? כן, אני לא רוצה פשוט להחזיק אותו יותר מדי. לא, לא, הכל טוב, הכל טוב. הכל טוב, אני... אז אולי נעשה את ההפסקת פיפי הראשונה שלנו בהיסטוריה? ואז נעשה רבע שעה נגיד? ואז נעשה רבע שעה. אני אשמח להיות בעשר איפשהו פשוט. סגור. נגיד, בוא נגיד, לקחת מונית ברבע לעשר. אז הפסקת פיפי ורבע שעה. שרי? יא, אני אף על זה גם. יאללה, לא לגעת, לא לגעת. חוזרים לזה, צוללים לזה. בוא נצלול לזה בן אדם, זה מאוד פודקאסטי. לא ראיתי אף פעם סטנדאפ שלך, עוד לא יצא לי. לא ראיתי גם, יש לך קטעים ביוטיוב וכאלה? היו לי, אבל הורדתי. לא חשבת שהם מספיק טובים? היו לי הרבה ישנים שאני כבר לא אוהב כל כך. והיה לי אחד לא כזה ישן, אבל שאני עדיין אוהב את הבדיחות שלו, אז לא בא לי... בא לי להמשיך לעשות אותן. אתה לא רוצה לשרוף. ונראה לי חבל, לא יודע. אני חושב שזה היה טוב אם היה לי איזה... האמת שהיה לי לפני איזה כמה זמן אילתור מדהים באיזושהי הופעה, שצולמה. ממש אילתור כאילו משוגע. אני מחמיא לעצמי פה, ואתם יודעים שזה לא רגיל, אז אני אומר לך... מרמים לך, אחי. הבעיה היא שבאילתור היה שותף לזה מישהו, שאילתרתי איתו, מישהו בקהל. אוקיי. והוא מישהו די מוכר. כאילו, מישהו די מוכר שראיתי שהוא בקהל, ואז כאילו עשיתי קצת בדיחות על הראש שלו. לא בקטע רע, הוא שיתף איתי פעולה. ואז פניתי אליו באינסטגרם, ואמרתי לו, תקשיב, אני רוצה להעלות את זה, כי חשבתי שזה ממש כאילו יכול להיות מעולה, והוא לא הסכים. ועכשיו אני תקוע עם זה. אתה יכול להגיד מאיזה תחום הוא? תחום הספורט, הקולנוע, פוליטיקה? תחום הבידור. תחום, וואו, אהבתי את הקשת הרחבה. שנחזור למשחק הניחושים. תחום הבידור. היה לנו עם אור אדרי, אולי גם פה ננסה. כן, היה לנו משחק הניחושים. כן, אבל היא סיפרה לנו אחר כך. גם דור יכול. אני אספר לכם בכיף אחר כך. אוו. זה קצת מכעיס אותי האמת, שהוא לא הסכים, כי זה היה ממש מצחיק. אבל אני לא רוצה להגיד את השם. כאילו, בחור טוב והכל, אבל תן לי לשחרר את זה, זה מצחיק. נכון. רגע, אז מעניין אותי, כי אני מכיר את הקריירת כתיבה שלך, את הפודקאסט שלך אחי אני כמובן מכיר. אגב, הגעתי לפודקאסט שלך בצורה מוגזרה מאוד, דרך אחד הפרקים, מתן בלומנבלט. דרכו הגעתי, את חבר שלו בפייסבוק, אני כותב איתו בכמה סדרות, ואתה יודע, ראיתי שאתה הרחת אותו אחי, ואז נשאבתי לתוך ה... איזה כיף, אני מת על מתן. יש מאוד מוכשר. שאל אאוט. מאחל לו רק טוב ושמחה. הוא מאוד מעריך את זה. אתם רוצים יותר לעונן עליו כזה קצת? אז, בכיף. אתם הייתם בדרך לשם, אני יודע, רונן. רונן המורנן. רגע, אבל מעניין אותי, קודם כל, הקריירה סטנדאפ שלך, מתי אתה 8 שנים על הבמות? קריירה. קריירה. עבודה זמנית. לא, זה לא קריירה, כי אני לא עושה מזה כמעט בכלל כסף. כמה שנים אני על הבמות, על הבימות? אני חושב שפעם ראשונה הייתה ב-2013. כזה, מרץ 2013 לדעתי. מה שעושה את זה... 8 שנים. 8 פאקינג שנים, אני אמור להיות הרבה יותר מצליח בשלב הזה. אבל כן, בערך 8 שנים. כן, כן, אני התחלתי יחד עם תום אהרון, שהיינו חברים מהתיכון, ו... ברעננה, ואחרי הצבא, פתאום איזה כמה אנשים שהכרנו, התחילו לעשות סטנדאפ, ובאנו לראות את זה, ואז הוא החליט שהוא עולה, והוא באמת עלה, ואיזה חצי שנה אחרי זה, אני גם הצלחתי לעלות. כאילו, הוא ממש, ממש דחף אותי, אני ממש לא חשבתי שזה יקרה. אשכרה. מגניב. כן. אוקיי. כן, כן, זה נחמד. לא, סתם, מתי אמרת שיש את ההופעה הקרובה שצריך להגיע אליה? חובה להגיע אליה. חייבים להגיע אליה. 30 בנובמבר, בבר הבוטלג, אתם מכירים את הבוטלג? מוכר מאוד. האוזן בר עכשיו בשיפוצים, אז הם עשו כזה למטה, זה משהו מגניב. כן, ויהיה כיף, קרמל נצר, עמרי בר יחמם, עמרי בר הגדול. אנחנו עושים גם פודקאסטים לייב עכשיו, זה משהו שהתחלנו לעשות. עם שירו ונגע אדלר.
שיר ראובן וגיא אדלר בבר הווספר, זה גם נורא נורא כיף. מתי, איפה זה קורה? הבא זה ב-17 לנובמבר, בווספר, שזה נמצא ברחוב קפלן, אני חושב. אבל... אני מכיר את זה, זה משהו של הייטק כזה? זה בתוך בניין של פייבר. כן. אז זה גם אירוע נורא מגניב. כן, זה מקום, ראיתי בפייסבוק קצת, נראה שיקי כזה, כאילו מגניב. אכן שיקי. שם האירועים יפים. כן, כן, לגמרי, לגמרי, לגמרי. נייס. לגמרי. מגניב, אחי. מגניב לגמרי. טוב, אנחנו נשחרר אותך, אחי, שתספיק ל... הכל טוב אם יש לכם עוד דברים שאתם רוצים לדבר עליהם. אני בסדר, יש לי עוד 5 דקות לדבר על הכל. אולי אין לכם מה לשאול. יכול להיות שמיצינו. יש לי חרדות? האמת ש... סתם, לא, יש לך חרדות, נכון? בוא נתחיל לדבר על זה, יש לנו... הצנות, תכתוב לנו אותם. לא, אנחנו גם רוצים לדעת מי זה, חייבים לסיים כדי לשמור רכילות, נו. להוא שלא הסכים שאני... נכון, כן, כי אנחנו צריכים, כן, כי אנחנו צריכים איזה 2 דקות אופר, באמת, נכון, בלי ה... אני מת על הפודקאסט שאחרי הפודקאסט, כל השמות יוצאים, כל הזה. בוא נסיים, כי אני חייב לשמוע את השם לפני שהוא הולך. יאללה, כן, ואני חייב... אתה חייב לעוף. דור אחי, תודה רבה רבה שהיית איתנו, היה עוד מלא מה לדבר איתך, אבל... תודה, היה לי ממש כיף, היה לי ממש כיף, אני צריך להקשיב ליותר פרקים שלכם, ואיזה כיף, נעים מאוד להכיר. נעים להכיר אחי, נעים להכיר, לכו לראות את דור ב-30 לחודש, בבוטלג, יש לו הופעה ב-17, עם שיר ראובן וגיא אדלר, שמעתי את הפודקאסט לייב הראשון שלכם, סופר מצחיק, זה נראה לי חוויה מדהימה. למרות שזה הוקלט מתוך גרב, אבל פעם הבאה אנחנו מביאים איש סאונד, ויהיה אולי טיפה יותר טוב. סתם, אני סומך עליו אותך, נראה לי אחלה. יהיה מגניב, וזהו, תודה רבה לכל מי שהקשיב, אנחנו היינו הופעה מהגיהנום, אני דניאל סלגניק. אני אורי רונן, דיברתי מלא הפרק הזה, אני פשוט... ואפשר למצוא אותנו בפודקאסט אדיקט, בכל פלטפורמות הפודקאסט, כולם יודעים איפה אפשר למצוא את כולם. בדיוק, יש לנו את הקבוצה הבקסטייג' וזהו, להתראות. ביי, לילה טוב. ביי ביי. צ'או.